עמית, את זוכרת שרצית שאני אספר לך מזמן, דיברנו שאני אספר לך את הסיפור על יומבינו שאני המצאתי, כן? אז עכשיו אני כתבתי אותו בצורה מסודרת ואני אקריא לך, מקווה שתהני ממנו, בסדר? טוב, יומבינו ויומבינה, זה שם הסיפור. הדוד של נמרוד הגיע מהונג קונג לביקור בארץ. כל המשפחה שמחה. בעיקר היה מאושר נמרוד, כי הדוד הזה היה דוד עליז ומשעשע, וחוץ מזה תמיד הביא איתו מתנות לבני המשפחה, מתנות מעניינות. גם הפעם כדרכו הביא מתנות. מעיל דו צדדי לאמא ושרשרת זהב עם כמה יהלומים. לאבא טלפון סלולרי הכי משוכלל בשוק. לדני הקטן מכונית משטרה צופרת, ונמרוד חיכה בקוצר רוח למתנה שלו. וזו הייתה באמת הפתעה גדולה. הדוד הביא לנמרוד בובה, אבל לא סתם בובה, אלא בובה מדברת. מדברת ממש. הבובה הבינה כל מה שדיברו אליה, וגם ידעה לענות. הבובה חבשה כובע מצחיק, בצבע חלודה, רחב וגבוה במקצת, ולבשה גופייה לבנה ומכנסיים קצרים ירוקים. לא היה גבול לשמחתו של נמרוד. חבריו באו לראות את הבובה וגם הם התלהבו. איך קוראים לבובה? התעניין יובל. תשאל אותה, אמר נמרוד וחייך. איך קוראים לך? שאל יובל את הבובה. לך, תקנה הבובה בקול מצייץ. איך קוראים לך? חזר יובל על השאלה. יומבינו, ענתה הבובה. כמעט כל יום אחרי הלימודים היו חבריו של נמרוד באים לביתו של נמרוד כדי לבקר את יומבינו ולשחק איתו. כשנמרוד הלך לבית הספר, היה יומבינו נשאר בבית עם האח הקטן דני, בן 1.5 ועם אמו, ומחכה לשובו של נמרוד. בינתיים היה משתעשע עם דני הקטן ושומר עליו כשהאם הייתה עסוקה. כעבור שנה, שוב בא הדוד של נמרוד לביקור בארץ, וגם הפעם התארח בבית משפחתו של נמרוד. כשראה את יומבינו, חייך אליו ואמר לו, שלום יומבינו, הבאתי לך חברה כדי שלא יהיה לך משעמם בבית כשנמרוד לא נמצא. מה הבאת? שאל נמרוד בקוצר רוח. הוא מתרגש. הדוד פתח חבילה גדולה שהייתה איתו והוציא משם בובה גדולה ויפה, כחולת עיניים, לבושה סמלה לבנה קצרצרה. הבובה מדברת? חקר נמרוד. לא, היא לא מדברת, אמר הדוד. חבל, אמר נמרוד מאוכזב. אבל הבובה עושה משהו אחר, חייך הדוד. מה? הבובה רוקדת על רגל אחת, אמר הדוד, ומיד הדגים. העמיד את הבובה על הרצפה, באמצע החדר, פרס את ידיה לצדדים ואמר לה, רקדי. הבובה החלה לרקוד על רגל אחת, כשהיא מסתובבת בסלון. היא עשתה מספר סיבובים וחדלה. שמח נמרוד מאוד. מיד התאהב בבובה החמודה. גם את היית מתאהבת בה, לא? אוי, איזה בת זוג נחמדה תהיה ליומבינו. הוא מיד שאל, איך נקרא לה? הדוד הציע, אולי יומבינה? נמרוד שמח, כן, מצוין, זה יתאים ליומבינו. למחרת, כשבאו חבריו לשחק איתו, הראה להם נמרוד את יומבינה וביקש ממנה לרקוד. הבובה רקדה, והילדים מחאו לה כפיים וצעקו, בראבו יומבינה. למחרת באו שוב וביקשו לראות את יומבינה רוקדת. עבר שבוע, עברו שבועיים. יומבינה התחיל להרגיש שיומבינה תפסה את מקומו בליבות הילדים. יומבינו, אפילו אני מתבלבלת, יומבינו התחיל לקנא. חשב וחשב מה יעשה כדי שיומבינה לא תפריע לו יותר. ואז עלה בדעתו רעיון. באחד הימים,
כשנמרוד וחבריו צפו ביומבינה כשהיא רוקדת, עמד גם יומבינו והסתכל. יומבינה רקדה והסתובבה בכל החדר. בסיבוב השני, כשעברה ליד יומבינו, הושיט אחת מרגליו קדימה. יומבינה נתקלה בה ונפלה על פניה. מיד קמה מהומה. לקחו את יומבינה לבית חולים וחפשו את רגלה שנפגעה ושמו תרופות על הפצעים בפניה. כולם היו עסוקים ביומבינה. נמרוד היה עצוב ואיש לא שם לב ליומבינו. יומבינו התקשה לישון בלילה. היה לו קשה לישון בלילה. למחרת, כששוב לא הצליח לישון, קם יומבינו ממיטתו ונכנס לחדרו של נמרוד. נמרוד שמע רעש מוזר. התעורר, ואז למרבה פליאתו ראה את יומבינו בחדרו. מה אתה עושה פה בלילה, יומבינו? למה באת הנה? באתי לספר לך משהו, אמר יומבינו, והשפיל את מבטו. השפיל ככה, הוריד את מבטו. נמרוד התיישב במהירות במיטתו. מה רצית לספר לי? בהיסוס סיפר יומבינו לנמרוד מה עולל ליומבינה. כשסוף סוף זה יצא מפיו, הרגיש הקלה. הוא המשיך וסיפר על קנאתו שדחפה אותו לבצע את המעשה. נמרוד שנדהם לשמוע את הסיפור, אמר ליומבינו, עשית מעשה רע. קודם כל בקש סליחה מיומבינה. למחרת נכנס יומבינו לחדרה של יומבינה. כשראה אותך שוכבת ורגלה חבושה, עלו דמעות בעיניו. צר היה לו כל כך על מעשהו, הוא הצטער. פתאום לא היה בטוח שתסלח לו. ובכל זאת, עזר אומץ וביקש את סליחתה, וגם סיפר לה שלא יכול היה לישון בלילה בגללה. יומבינה הביטה בו בשתיקה. בינתיים סיפר נמרוד לאביו את כל מה שקרה, ואביו אמר, יש לי רעיון, אולי יופיעו יומבינו ויומבינה יחד? איך? שאל נמרוד. פשוט מאוד, יומבינו ישיר ויומבינה תרקוד, וכך ישמחו שניהם וגם אנחנו. נהדר אבא, אמר נמרוד. כשהבריאה יומבינה, הזמין נמרוד את חבריו לביתו. יומבינה רקדה על רגל אחת וסבבה בכל החדר, ויומבינה שר לה, הו בובה יומבינה, עוד ועוד רקדינה, את רוקדת כה יפה, הו בובה יומבינה. עוד הפעם צעקו הילדים בהתלהבות, ויומבינו היה מאושר, ויומבינה הייתה מאושרת גם כן. ונמרוד, הכי. זה הסוף. איך זה מצא חן בעינייך? מצא חן בעינייך? כן? חמודה.